זה הוידאו הראשון שאנחנו מראים לכם על הקונטרולר החדש של רילופ. הקונטרולר הזה הוכרז רק לפני יומיים כאן בתערוכה בפרנקפורט. מה שאנחנו רואים כאן זה האב טיפוס, הפרוטוטייפ של הקונטרולר הזה. הוא עדיין לא פעיל באופן מלא, אבל אנחנו בהחלט יכולים להתרשם מההרגשה שלו, מהפיל שלו, מהכפתורים עצמם, מהג'וג עצמו, שהוא בעצם הג'וג המשופר של הקונטרולרים של רילופ. יש לנו פה כמות מאוד גדולה של כפתורים שמאפשרת לנו בעצם שליטה אבסולוטית בטרקטור. הקונטרולר הזה נולד לטרקטור ונועד לטרקטור, הוא מגיע גם עם טרקטור LE. אנחנו יכולים לראות את הלוגו של טרקטור רדי עליו, כמו בכל המוצרים של רילופ. יש לנו פה בעצם 8 נובים, 8 כפתורים סיבוביים. יש לנו 6 מהם הם כפתורים שיכולים, הם אינסופיים, אנקודרים למעשה, שהם ניתנים גם ללחיצה. 4 פיידרים קצרים לשליטה על פרמטרים של האפקטים, ועוד 8 כפתורים בחלק העליון שמפעילים ומקבים את האפקטים, ויכולים לאפשר לכם גם שליטה על 4 דקים בנפרד בטרקטור. כמו שאתם רואים, זוהי גרסת האינטרפייס, הגרסה שכוללת גם כרטיס קול. הכרטיס קול הזה יכלול 4 ערוצי סטריאו ביציאה. אני חוזר על זה ואומר 4 ערוצי סטריאו ביציאה, כלומר 8 בסך הכל בחיבור USB. ובחלק הפרונטלי נוכל למצוא את יציאת האוזניות, ואנחנו רואים פה בעצם 2 יציאות, יציאה אחת בחיבור PL רגיל סטנדרטית וחיבור מיני ג'ק קטן יותר. אז זה המבט הראשון שלנו אל הקונטרולר של רילופ. קונטור, תשננו את השם, יולי-אוגוסט 2010, זה יהיה בקילומבו.